One, two, three, four. How is it working? I will try to go live on YouTube and do something interesting. Let me see if it's working, and I'll be posting this. Yeah, looks like it's working. Okay, let me be back to my video. And okay, again, shalom, shalom. And it's Friday. And usually on Friday, I post my Bible stories. For learners, for Hebrew learners, I am posting on YouTube on Friday Bible stories. And the idea behind Bible stories is to speak simple Hebrew, modern Hebrew. When you know this story already, and when you see what's happening, because I'm doodling. And now I had a new idea, and for those who are not maybe very much interested in the Bible and they would like something modern, I have an idea of making something else. You tell me, please do comment and tell me if it is something, if you like it more or less. And in the Bible stories, my concept is to speak Hebrew, only Hebrew. I translate only when it's really, really necessary. And I had different responses about it. So please comment if you want me to do a like mixture, a salad of Hebrew, Hebrew, English, or you want me to continue to keep doing it all in Hebrew. Making it all in Hebrew with showing things has a certain theoretical background to it. I mean, it's good for learning. But let's see. What do I want to do now? Yeah, while I'm streaming here on YouTube, and I'll put it later to Facebook, I won't be drawing this time. I wanted to do something which I usually do not do. And let me also try telling you in Hebrew and then translate to English. אני רוצה, שלום. אני רוצה לעשות משהו לא רגיל היום. I want to do something unusual today. משהו לא רגיל היום. אני רוצה ביחד, I want together, אני רוצה ביחד לשחק, to play, במשחק מחשב. In a computer game. וזה משחק מחשב פשוט. It's a simple computer game. זה משחק מחשב פשוט. אני עושה share screen של המשחק. בבקשה, share screen של המשחק. ואני לא משחקת טוב, אוקיי? אני לא יודעת לשחק טוב. I don't know how to play well. Is it? I think it closed. Wait, let me do it again. Wait. Okay, let's do it this way. And אז אני רוצה לשחק ולספר ולהגיד לכם מה קורה. אני משחקת, I'm playing, אני משחקת ואני מספרת לכם מה קורה. זה משחק פשוט על אבז, אבז, זה אבז. אבז. אני מתחילה מ-0. זה ניסיון שלי, אני מתחילה מ-0 עכשיו. וזה משחק על אבז. אנחנו ביער, אולי יער, a forest. זה אבנים, שיחים, ו... מה קורה פה? אהה, לחצתי על מקש הרווח. הנה אבז. אוקיי, בשביל לזוז צריך להקליק על מקש שמאלי. על מקש שמאלי אני זזה. פעמיים אני ארוץ. אוקיי, ככה אני רצה, ככה האבז רץ. הנה האבז הולך, הנה האבז הולך, האבז הולך, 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 והוא אין לו לאן ללכת,
אין לו לאן ללכת, nowhere to go, אין לו לאן ללכת, פה הוא לא יכול ללכת, טוב, הוא מסתובב, אוקיי, האווז מסתובב, האווז מסתובב, ככה, האווז רץ, האווז רץ, אוקיי, האווז הולך, מה האווז עושה, אני צריכה ללחוץ על control בשביל להתכופף, להתכופף, אוקיי, אני לוחצת, אני מתכופפת, מתכופפת, יפה, אוקיי, עוד פעם, אני יכולה לעשות זה שוב? שוב, לא, וככה, אני, וואו, אני מתכופפת, אני יכולה לעבור, אני יכולה לעבור, הנה אני הולכת בשביל, אני הולכת בשביל, זה שביל, שביל, אני הולכת בשביל, הנה אני, רצה, הופ, ואני לא יכולה לעבור, יש פה עץ, מה אני עושה? אני צריכה להתכופף, אני צריכה להתכופף, יופי, עכשיו אני יכולה לעבור, מה אני רואה פה? What do I see here? מה אני רואה פה? אני רואה פה אופניים, אופניים, אופניים בלי גלגל. הנה, יש פה גלגל, פה אין גלגל. גלגל ואין גלגל. אני רוצה לראות את האופניים. מה, הנה הגלגל, הנה, הנה, שם יש גלגל. אני רואה את הגלגל השני. אני יכולה? מה אני יכולה לעשות? כלום. כלום, אני לא יודעת מה לעשות. Press right. ללחוץ על המקש הימני בשביל להשתמש. We say בשביל in order. We don't say to use. We say in order to use. ללחוץ בשביל להשתמש במקור. ביק זה מקור. אוקיי, אני לוחצת. היי, אני יכולה לצלצל. אני יכולה לצלצל. איזה יופי. ומה קורה? אבל שום דבר לא קורה, שום דבר לא קורה, אני מצלצלת ושום דבר לא קורה. מה זה? זה נעל. מה אני יכולה לעשות? אני יכולה ללחוץ, to press, ללחוץ, ללחוץ על המקש הימני. אני יכולה להחזיק את הנעל, אבל מה אני עושה עם הנעל? מה אני עושה עם הנעל? אני לא יודעת מה. אני לא יודעת מה לעשות עם הנעל. מה זה? Okay. Bend down to pick things up. Okay, אז אני יכולה להתכופף. אני צריכה להתכופף. רגע, אני לא רוצה את הנעל. אני רוצה לקחת את זה. איך אני לוקחת את זה? אני לא יכולה לקחת את זה ככה, אני צריכה להתכופף, זה להתכופף ולקחת. יש, אני יכולה לקחת את זה. ועכשיו מה? יש לי פחית, יש לי פחית, זה פחית, פחית, זה פחית, פחית, קולה, פחית, סודה, ספרייט, לא יודעת, יש לי פחית. מה אני עושה אבל? מה אני עושה עם הפחית? אני לא יודעת מה אני עושה עם פחית. מה אני עושה עם פחית? אין לי מה לעשות עם פחית. מה זה? יש לי כדור. מה אני עושה עם הכדור? כדור. יש לי כדור. יש לי נעל. יש לי פחית. ומה עושים? אוקיי, מה עושים? אני יכולה לעבור, אני יכולה לעבור מתחת לקרש? לא, אני לא יכולה לעבור מתחת לקרש. לאן אני הולכת? מה אני עושה? רגע, מה יש לנו שם מאחורי השיחים? מה יש לנו מאחורי, behind, מאחורי השיחים? יש פה עוד דלת. יש פה עוד דלת, יש פה עוד שער. וזה סגור.
השער סגור, מה אני עושה? מה אני עושה? אולי אני יכולה לפתוח, אולי אני יכולה לפתוח, אני צריכה להתכופף, כן, להתכופף, ועכשיו, אוי, יש, יש, הגדר נפתח, הגדר נפתח, יש, לרוץ, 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 נו, קדימה, לרוץ לאן? אני לא יודעת, אוי, יש פה מים, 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 hold X, להחזיק X בשביל לפרוס כנפיים, אני יכולה לעוף? היי, אני יכולה לשחות, אני שוחה, I'm swimming, אני שוחה, איזה יופי. הנה, אני יכולה לפרוס כנפיים ולזכור כנפיים, וואו. אוקיי, אני עכשיו אני לא יודעת, אני לא שיחקתי בזה, אני לא יודעת מה יש פה. אנחנו נשחק בזה אחר כך. אני יוצאת מהמשחק. כן, אני יוצאת מהמשחק ואנחנו נשחק בזה יותר מאוחר. We will play it later. With להתראות. לצאת. אוקיי, לצאת אמרתי, כן? לא, לא בגין, לצאת. Are you sure? אני בטוחה? את בטוחה שאת רוצה לצאת? כן, אני בטוחה שאני רוצה לצאת. זה מספיק, אני חושבת, לפעם ראשונה. מספיק לפעם ראשונה. אתם רואים אותי או אתם רואים את המסך שלי? אני לא יודעת. I'll stop sharing. כן, עכשיו אתם יכולים לראות אותי, you can see me, ולא את המסך שלי. תגידו לי בבקשה, tell me please, תגידו לי בבקשה, אהבתם, לא אהבתם, איך היה? זה וידאו, זה לא וידאו של גיימרים. It's not a video for gamers, זה וידאו בשביל לומדי עברית. It's a video for Hebrew learners. אני רוצה לעשות בשבילכם, I want to do for you, מה שאתם רוצים, whatever you want, מה שאתם אוהבים, whatever you like, אבל אני צריכה לדעת מה אתם אוהבים, but I need to know what you like. טוב, זהו זה לעכשיו. אני אפסיק את ה-live stream, ונתראה בשבוע הבא. יאללה, ביי.